טוב, אז שמי שחר אזולאי, אני גרה באבן יהודה, אני בת 25. אני כרגע בשנת סטאז' עושה פה בהדסים. אני מורה ללשון ולספרות. השנה אני מלמדת רק לשון, זה מה שהיה צריך. בכיתות אתגר, כיתת אתגר י' ובכיתות נעלה. שזה עולים חדשים שמגיעים ומלמדים אותם את השפה העברית. מגיעים בלי שום ידע ואנחנו מלמדים אותם את העברית. אני למדתי פה בהדסים, סגירת מעגל. קודם כל, הרבה מורים פה נשארו, אז הזיכרונות לא פגו עדיין. אני זוכרת את עצמי כתלמידה ממש רוצה להצליח. חשוב לי ההצלחה. ובמיוחד דווקא במקצועות של הספרות והלשון, אני זוכרת עצמי נלחמת. ולדעתי זה למה הסיבה שהלכתי למקצועות האלה, כדי להוכיח שבאמת אני חולה. את ההתנסות המעשית עשיתי בשטקליס, בקריית השרון, וגם בשנה א' וב' עשיתי בגוונים בקדימה. המעבר בין ההתנסות המעשית לבין ההתנסות של סטאז' זה מעבר עצום, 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 כי אני חושבת שבהתנסות המעשית אנחנו מחזיקים כיתה שעה, אולי שעתיים, ופה ממש יש לך כיתה שישלח. וזה כל כך שונה, כי האחריות כולה שלך, והציונים הם שלך. והיחס האישי, שבעיניי זה הדבר הכי שיצא לי להתנסות בו הרבה השנה, הוא ממש שונה. כי פה, בהתנסות המעשית, את לא יכולה לדבר עם תלמיד על החיים האישיים שלו, כי הוא לא מכיר אותך יותר מדי, ופה זה כבר אחרת. הם נקשרים אלייך, הם רוצים לבוא ולדבר איתך. זה אחרת לגמרי. אני כבר 5 חודשים במערכת, מוזר להגיד את זה, אבל הרבה השתנה, המון. אני חושבת שבתחילת שנה הגעתי מאוד מאוד מפוחדת. הכניסה הראשונה לכיתה, אני חושבת שאת זה אני לא אשכח. זה משהו שבאמת יישאר לי בזיכרון. אני חושבת שהשתניתי עם הזמן, למדתי לעמוד מול כיתה בלי פחד כבר, ללמד חומר שחששתי ממנו בהתחלה, ועכשיו אני כבר יותר שוחה בו, יותר מקצועית בו. למדתי את הכיתות שלי, מה הן יותר אוהבות, איך הסגנון למידה שלהן. וכן הלאה, יש המון דברים שהשתניתי בהם, באמת. מה שעזר לי להיקלט פה בבית הספר, היה גם המורים שמכירים, חלקם מכירים אותי עדיין, קיבלו אותי באמת בזרועות פתוחות, והחממות שבהתחלה לא כל כך, את יודעת, את אומרת מה זאת אומרת עכשיו להישאר פה עד שעה כזאת, אבל אני חושבת שכל שעה חשובה, באמת, ואסור לוותר על זה, כי זה משהו שהוא must, חייב, פשוט זה נותן ביטחון, זה נותן את המקום הבטוח לדבר על הדברים. למשל, תלמיד באמת הוציא אותך מהכלים היום, ואת ממש רוצה לספר על זה למישהו, זה המקום. את מקבלת הרבה כלים, ואני חושבת שזה מה שעזר לי להיקלט. המורה החונכת שלי היא אורנה שמעון, והיא... לא יכולתי לבקש טובה ממנה. היא באמת, היא... כל שאלה שיש לי, כל מענה מיידי שאני צריכה, היא שם, והיא יודעת גם לתת את ה... בדיוק את התשובה שאני צריכה, כאילו, היא מתחשבת מאוד. אני חייבת לציין שקיבלתי כיתת אתגר, שזה לא משהו שהוא קל לשנה ראשונה. והיא באמת עומדת מאחוריי כמו לוויה. כאילו, אין לי מילה אחרת. כל דבר שאני צריכה, אם אני צריכה לשנות ציון טיפה כדי לעזור לתלמיד, היא... אין בעיה שחר, תעשי. היא עומדת מאחוריי והיא מאוד תומכת. וגם העצות שלה הן כמו עצות של אמא כזאת. באמת, היא מקסימה. הכיתת אתגר זה תמיד אתגר. אז אני חושבת ששם אני עדיין
צריכה עוד לתת מאמץ, מהבחינה של התלמידים היותר בעייתיים, איך לגשת, איך לדבר איתם. אני חושבת שהגישה, הפנייה אליהם, עדיין לא תפסתי אותה. אני לא בטוחה שזה יבוא לי בהמשך, או אולי אפילו לקראת סוף שנה, אני מקווה, כדי לא לעשות עוול. ובמקצועיות, אני בטוחה שאני עוד אשתפר. אני חושבת שכל אחד משתפר במקצועיות שלו. בחומר הפדגוגי אני מתכוונת. אז הטיפ שהייתי מייעצת לסטאג'ר, זה קודם כל להתחבר למורים. לקחת מהם את כל מה שאפשר. זה הטיפ הכי חשוב בעיניי. להסתכל על כל אחד באמת, כי כל אחד גם יש לו סגנון למידה שונה. סגנון שברור הוא מורה שונה. הייתי אומרת, באמת, להיכנס לשיעורים, לצפות במורים, לבוא מוכן פרפקט לשיעור, כי לתלמידים יש שאלות שאתה לא מבין מאיפה זה בא לפעמים. באמת, לבוא מוכן, לא לפחד, לא להראות פחד, להיות הכי קול, לדבר בגובה העיניים לתלמיד, לא לבוא מעליו, זה כבר לא הולך. ולהיות גם טכנולוגי, שזה לא מעט חשוב, באמת. הטכנולוגיה ביניהם זה משהו נעלה. זה נעלה.